טבלה מאוד מאוד מעניינת ומשמעותית, הראינו חלק ממנה, אבל יש בה הרבה יותר, וכל הטבלה הזאת בעצם מופיעה בספר בראשית א', סוף פרק כ"ד, ממש כמה פסוקים כ"ד, ויורדת לקפה, קפה ופסוק אחד כפיו. מילא בעיקר זה בקפה. מה מופיע פה? כמובן שההבנה של הדברים מצריכה ידע קצת. וזה קצת קשה להעריך את ההופעה הזאת. אם כי מה מופיע פה? מה עושה אותה טבלה משמעותית, טבלת קוד אמיתית, מדעית? היות ואנחנו רואים פה את ראש השנה המופיע מינימלי בתורה. כן, מינימלי בתורה. מופיע עם משפט מעניין, תבל בעת דין. גם מינימלי בתורה, שזה עצמו כבר נותן כוח ומשמעות לטבלה. ו דרך אגב, המיקום מאוד מעניין, זה המיקום פה, כל הסיפורים לדעת יעקב, ותאומים בביתנה, ולאום מלאום יאמץ, ממש כל הרמזים בכל ההיסטוריה למעשה, עם אדום, ישראל בפסוקים האלה, אבל ההופעות מדהימות, למה? דבר ראשון, שמופיע בתוך המשפט תבל בעת דין מופיעים ישמעאל ואדום. כמובן שזה מפורסם וידוע שישמעאל ואדום, השרים שלהם, הם הממונים על העולם, על האומות כולם, זה המפורסם. חג הסוכות 70 פרים, רואה מהגאון מווילנה, התורה מפרטת כל קורבן, כלומר קורבנות הפרים, הופיע עם שעיר, מהגאון מווילנה 35 פעם שעיר ו35 פעם שעיר עיזים, שעיר עיזים זה ישמעאל ושעיר זה אדום, כלומר שעיר 35 אומות שהם השורש בעצם לאומות אחרות, אבל הם אדום, שעיר, ו35 אומות שהם שורש של האיסלאם, כן, של ישמעאל, לא היו אומן, גאון מווילנה המפורסם. בכל זאת, עיקר המשפט ידוע, לא פשוט, משפט שקובע מה תהיה השנה, וכמובן שזה משפט שבשמיים השרים של ישמעאל ושל אדום אוהו טוענים, בייחוד ישמעאל אומר, אנחנו מאמינים, אפילו מוסרים את הנפש בשביל האמונה שלנו, כן, רק את הקהל, רק על כל מה אומרים לפני שמוסרים את הנפש, אללה הוא אכבר, אלוקים גדול, כביר. כמובן טוענים, חמש פעמים ביום מתפללים. טוענים כמובן שהארץ מגיעה להם, מאברהם, מקיימים את הברית, שהברית היסוד. מפורסם בידוע הזוהר שאומר על המלחמה הזאת בשמיים, שהשר של ישמעאל פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, אנחנו מקיימים מילה, אנחנו מתפללים, מאמינים, מגיע לנו ארץ ישראל. ידוע מפורסם שהקדוש ברוך הוא אומר להם, נו טוב, יפה, אבל המילה שלכם היא יפה, חותכים את העולה, אבל יש דם ברית, יש הפריאה, אתם לא עושים, חסר קדושה, אין קדושה. יכול להיות לכם את ארץ ישראל שיהיה יבשה. אבל שישראל יחזרו, תצטרכו לעזור. הפילי פלאים ש
הבאנו כל זה שבספר מאוד ישן מצאנו רמסדם שכותב שהגימטיה שישמעאל קיבל ברכה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם לישמעאל שמעתיך, הגימטיה שזה בדיוק השנים שהם השלטו בארץ. אז הבאנו את החשבון שהם מובן שם שזה מזמן בערך 600 שנה ו-600 ו-30 ומשהו, איך שלא הבאנו בדיוק עד ששת הימים. ככה שששת הימים שקיבלנו חונת ירושלים וזהו. כבר הגיע הזמן שישראל יכול למכל את הארץ ושלמותה, ואמרת שאדון פרץ עשה שהיא הרמוניה יפה בין הפלסטינאים, הביא את ערפאת, שהיה הסוף שלו, ואמר, הנה נעשה מדינות, שתי מדינות, מזרח תיכון חדש, זה כל המקור של הצרות כמובן. בכל זאת, ששת הימים זה הזמן להוריד לגאולה, הרבה הרבה רמזים, אפילו בית הזוהר, זוהר מפורסם, הביאו את האחידה, זה, כן, שמרחפת על פני המים, שזה מרמז על, ידוע מפורסם, ארבעת הגלויות, ואחר כך רוח אלוקים מרחפת על פני המים, מרמז רוחו של משיח. מרחפת, זה הגימטריה של מיד אחרי שש שנים, תפשין כפחית. עוד איך שלא יהיה, ברור שלצרני, הפסדנו. כל הטבלה הזאת, זה פשוט לא יומן, מדברת על ראש השנה, שיום דין, שהכתבל עומד לדין, בעיקר בין ישמעאל ואדום, פשוט לא יומן, כן, שמופיעים באותה שורה, פגישת תורה של ישמעאל ישמעאל. וממש אברהם, יצחק, יעקב, זה השורשים של הזוהר. ויכול להיות עיקר, ראש השנה והדין זה ישראל, אמנם בספר בראשית כאן שכל הפסוקים האלה עדיין אין ישראל, כן? כלומר, יותר מאוחר, אבל ישראל בדילוגים מופיע פה, ישראל בהגבלה לראש השנה, היות ראש השנה, עיקר הדין הוא בישראל, ובהם תלוי. תלויים יותר נכון, כן, אומות העולם כולם, ידוע, פורסם, כן, שזה ישראל, הם מבחינת הזוהר, אומר לנו, שהם מוח לב העולם, ובהתנהגות שלהם תלוי העולם, ולכן אנטישמיות, ככה כתוב בספרים שמשמואל מביא, שהסיבה שיש אנטישמיות, שנאה נורא לישראל, זה פשוט ש... לשמיים, המלאכים שלהם, הם טוענים לישראל, יש לכם תפקיד, אור לגויים, מה אתם מביאים חושך? נו, זה הסיבה לשנאה הנוראה לישראל, שהם לא מקיימים את הייעוד שלהם, ככה כתוב. עוד הפלא פלאים שמופיע פה, כמובן ישמעאל, מי מגלם היום את ישמעאל איראן? לא יומן, מופיע פה איראן, בדילוג. וישמעאל בתוך זה, ידוע המהר"ל אומר, המהר"ל אומר, כמה קושיה מפורסמת, למה בתוך ארבעת המלכויות ששיבדו את ישראל, בבל, פרס, מדי, אדום, ישמעאל לא מופיעים? יש הסבר שישמעאל הוא בחינה אחרת, לא כמו לעמוד שתנים ולכים, ישמעאל יש להם מהות שונה. ויכול להיות ההסבר של המהר"ל, המהר"ל אומר שאיראן, כן, באחרית הימים, היא תהיה במקום ישמעאל. איסלאם, מופיע איראן וישמעאל, לא יאומן. כל הזמן מופיע פה, ישמעאל עוד מופיע, כן. ומה שמופיע פה, האומות האחרות, מצרים, פלישתים כמובן, שיש איתה מלחמה, חמאס, הג'יהאד, מעניין, הג'יהאד זה מלחמה בדיוק. ומופיע פה התורה והאמונה, שזה היסוד כמובן שיציל את ישראל, כן? בן ישעיהו יבוא, בזכות התורה, בזכות האמונה,
ציון, מלחמה על ציון, צריך לדעת, מלחמה על מערת המכפלה, או ישמעאל, רוצים מערת המכפלה, ידוע מפורסם, טוענים של אברהם, אבא שלהם, ולכן זה מגיע להם, לא, ידוע, מפורסם, מה השורש של המאבק, מה עוד מופיע פה? פסוק מעניין, מקווה שהוא יתגשם, אבל תלוי בישראל, כי לאמצעי אמונה יקיימו את התורה, על פני כל אחיו נפל, ואלה תולדות יצחק, בעל הטורים המפורסם שמביא בסוף פרשת חיי שרה, שכן, על ישמעאל, כתוב שם, על פני כל אחיו נפל, שהוא שכן בהרבה מקומות, עם האחים אבל, השאלה המפורסמת, אז צריך לכתוב ישכון, או כאילו כל אחד ישכון, או שכן. אז רש"י אומר, כן, שנפל זה כמו שכן. אבל בעל הטור מביא לו, יש סמיכות, נפל ואלה תולדות יצחק. הוא אומר, כשישמעאל ייפול, אלה אז נזכה לתולדות יצחק, שזה המשיח כמובן, כן? שיבוא מיצחק. כל רמז, לנפילה של ישמעאל, אבל כדי שיפול, צריך שיבה, צריך אמונה, צריך יום תורה, המצוות, בינתיים לצערנו של הפליטים, המצרים, חמאס, כל אלה לצערנו שונאי ישראל. אם כן פילי פלאים, כמו שאמרנו, פגישה של ראש השנה, עם משפט שטבל בעת דין, אבל ידוע שהתורה בפירוש לא כתוב ש ראש השנה הוא יום דין, יום תרועה, כן, זה יכול, אבל לא כתוב שהוא יום דין, לטבל, לעולם. יש רמזים, ידוע, הרבה רמזים, לפסוקים, כן, כן, ואז יעשו, כתוב בקומות, יעשו עולה, לא כתוב, יקריבו, ישראל צריכים להיות קורבן, כאילו יכול, כמו קורבן לחדש את עצמה, זה גם מדרש שאומר, בכל זאת, יש רמזים, והדבר הזה שמצאנו, הפוש לא יאומן, אנחנו לא רוצים להיות פה מופיע ראש השנה מינימלי, מה שמינימלי זה חשוב לטבלאות. פתאום אני רואה תבל בעת דין, ובתוך זה אלה שבמשפט, אדום וישמעאל, וישראל בהגבלה, פשוט לא יאומן. מן התקווה משנעשה תשובה, נשמור את התורה ונזכה לבן ישי. כן? אבל בלי זה, רואים מה שקורה היום. אין אמונה, אין שמירת שבת כמו שצריך. אין תורה כמו שצריך. אין אמונה כמו זה. לכן אנחנו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים. טבלה ממש מדעית, כמו שהיה. הלו. המדע קיבל את זה, ידוע, קצת תנאים, מינימלי, פגישה הכי טובה, זה מה שיש לכם פה. וכל זה מופיע, מופיע בפרק כ"ה, בספר בראשית, כן, פסוק אחד זה, חמאס מופיע דבר. למעשה, עיקר הדברים זה פשוט לא יומן, סטטיסטית, שכל כך הרבה מילים שקשורות, כמובן, זו לעזור, מופיע בשר זה עצמו עושה גם את הטבלה. קודם בתורה כבר אמר לו שזה לא משחק, זה רבנו בכי ישמש בזה לפני 800 שנה, בגלל סוד הזה, זה אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא מוסר לנו דברים, הרוקח מביא זה, המשה כדובר או בזוהר, זה אחד הדברים שהתורה, השפה של התורה, דילוגים. קודם בזה, יש המון המון דברים שהתגלו שפרופסור ריפס, הרב שלום שנפטר, כל כך הרבה טבלאות מביא, כל כך גבוה סטטיסטית, זה הדרך, האמונה, לכן הדברים מתגלים, מכתבים של הרב שלמה פישר, הרב שלמה אוירבך, שהתחיל איתו, שמצווה לפרסם את זה, כוחה של תורה משמיים. אבל בשטעם, שאמר לנו תמיד, תלך עם פרופסורים, תפרסם את זה. ועל מה נעשה, סרטן חלק.
אבל בכל זאת, ברור שיגיע הזמן שזה יתגלה. עוד טבלה מעניינת, כפי שאמרנו, ישראל, ראש השנה, צבל, כל ראש השנה. כן. טוב. טבלה מאוד מעניינת לדעתנו. המיקום מעניין ממש, שני גויים בביטנר, שני לאומים ממך, יפרד בדיוק כדום בישמעאל, כדום בישראל. ולפני זה, כל הסיפורים על ישמעאל פה מופיעים. כל זה אנחנו רואים, בראש השנה קוראים על ישמעאל, אגר, מה זה? ישמעאל, מה הוא עושה בראש השנה? הוא עושה הרבה, אם קוראים אותו כנראה. עושים, קוראים אותו. טוב, טבלה מעניינת וחשובה לדעתנו.